תניה, ליום י' מר חשוון, שנה מעוברת, אנחנו מתחילים היום סימן חדש באיגרת הקודש, סימן כף זין. את האיגרת הזו אדמור הזקן כתב לחסידים בארץ הקודש אחרי הסתלקות של רבי מנחם מנדל מביטפסק, ובאיגרת הזאת יש דברי נחמה. תוכן העניין הוא שצדיק גם אחרי הסתלקות שלו הוא נמצא איתנו כאן עדיין בעולם הזה ואדרבה אפילו יותר, וכל ההשפעות שקיבלנו ממנו לפני ההסתלקות, גם ברוחניות, עניינים של תורה ועבודה, וגם בגשמיות, העצות והרבה ברכות שלו, אפשר להמשיך להתקשר אליו ולהמשיך לקבל את כל ההשפעות, כמו שנראה את כל זה בפנים, נמצאים בעמוד 290, סימן כף זין, נתחיל בהקדמה. מה שכתב, מה שאדמור הזקן כתב, ליושבי ארץ הקודש, תיבנה ותיכונן במהרה וימינו אמן, לנחמה בכפליים לתושייה, על פטירת הרב הגאון והמפורסם, איש אלוקים קדוש, נר ישראל, עמוד הימני, פטיש החזק, מורנו הרב, מנחם מנדל, נשמתו עדן. פונה אדמור הזקן לחסידים ואומר כך, אהוביי, אחיי ורעיי אשר, שהם יקרים לי כנפשי חולו, השם עליהם יחיו חיים עד העולם, וצאצאיהם איתם, זרע אמת, ברוכי השם, המה, מעתה ועד עולם. אז אחרי דברי הברכה האלה ממשיך ואומר, אחרי דרישת שלומם כמשפט לא אוהבי שמו, באתי לדבר על לב נתקעים הנאנחים והנאנקים, הוא פונה במכתב לאלה שנמצאים בצער על הסתלקות הצדיק רבי מנחם מנדל מביטפסק, ולנחמה בכפליים לתושייה, להגיד להם דברי נחמה, אשר שמע אוזני ותבן לה על מאמר הזל דשווק חיים לכל חי. דברי הנחמה הם בהתאם לפירוש שאדמור הזקן שמע על מאמר הזל דשווק חיים לכל חי. שווק בארמית זה השאיר, שהצדיק משאיר חיים לכל חי, פירוש הפשוט כביכול שהוא משאיר אותנו בחיים ועולה למעלה, אבל הפירוש הפנימי כמובן הוא משאיר לנו חיים. מה הכוונה הוא משאיר לנו חיים? אז מור הזקן יסביר שהחיים של הצדיק לכתחילה הם לא חיים בשריים, לא חיים גשמיים, אלא חיים רוחניים, חיים של אמונה, עירת השם ואהבת השם. אז כל העניינים הרוחניים שהוא עשה לפני ההסתלקות שלו בגוף, הוא יכול לעשות את זה גם אחר כך, כמו שנראה את זה בפנים. מה הראיה לזה שהחיים שלו הם חיים רוחניים? מצטט אדמור הזקן כמה פסוקים, כי צדיק באמונתו יחיה, ממה הוא חי מאמונה, ובעירת השם לחיים, חי מעירה, וברשפה אש הלב את אהבתו מחיים, חי מאהבה, לכל בהן חיי רוחו ונשמתו, כל ימי חלדו. עכשיו מה קורה כשהוא עולה למעלה, והיא בעלות השם רוחו, שהקדוש ברוך הוא לוקח את הרוח שלו, ונשמתו אליו יאסוף, הקדוש ברוך הוא אוסף את הנשמה שלו, ויעלה בעילוי אחר עילוי הדרום המעלות, עכשיו והוא מתעלם מדרגה לדרגה בעולמות העליוניים, שווק חיי רוחו פעולתו אשר עבד בה לפנים בישראל, הוא משאיר גם משהו לכל אלה שהיו מקושרים אליו, פעולת צדיק לחיים, עבודת הצדיק ירא בשביל החיים, בשביל אלה שנשארו בחיים, לתת להם חיים, פעולת צדיק לחיים לכל חי, נפש כל חי, בחיים של תורה ומצוות, הקשורה בנפשו, בחבלי אבותות, אהבה רבה ואהבת עולם, בל תימות לנצח, זאת אומרת, כל מי שהיה קשור אליו, כשהוא דעה בגוף, קשור אליו גם אחר כך, אשר מי האיש שחפץ חיים, מי המחפש לדווקא בהשם חיים בעבודתו, בעבודה של הצדיק תדבק נפשו, והייתה, היא תהיה צרורה בצרור החיים את השם, כחיי רוח אפנו, כמו שאדם נושף אוויר על ידי, שואף אוויר על ידי הנחיריים, כך הוא יכול להמשיך להתקשר, אשר אמרנו בצילו נחיה בגויים, זאת אומרת, כמו שאמרנו שבזכותו אנחנו חיים גם בגויים, גם בקשיים, גם בדברים הלא יהודיים, העניינים שהם לא בקדושה, אשר שווק לנו, שהוא השאיר לנו, אז כל אחד יכול לעשות את זה בכל אחד ואחד, כפי בחינת התקשרותו באמת לצדיק, ואהבתו לצדיק, אהבת אמת התורה מקרב איש ולב עמוק. זאת אומרת, כמה שבאדם היה קשור לצדיק לפני, כך הוא יכול להישאר קשור גם אחרי, כי כמים הפנים וכולו, מים הפנים כן לב האדם לאדם, הכוונה מה שמראים לצדיק זה מה שמקבלים חזרה, אז באדם שיש לו אהבה לצדיק, אז זה יוצר שיהיה גם אהבה חזרה מהצדיק אליו, וזה לא משנה אם הוא בגוף או לא בגוף, ורוח הייתי רוח, ואמשיך רוח, רוח האהבה שיש לו לצדיק, היא מביאה רוח אל הצדיק, ואמשיך, היא ממשיכה רוח שהיא גבוהה יותר, רוחו של הצדיק עומדת בקרבנו ממש, רוחו של הצדיק עומדת ומשפיעה בפנימיות בנו במקושריו, כי בראותו ילדיו, שרואה את הילדים שלו, הכוונה התלמידים, החסידים שלו, מעשה ידיו בקרבו יקדיש ושמו יתברך, אשר יתגדל ויתקדש, כשהוא רואה שעושים דברים טובים, כאשר נלך בדרך ישרה, אשר הורנו מדרכיו, שממשיכים ללכת בדרכים שלו, ונלכה באורחותיו, נצח, סלע ועד, אז זה עושה לו נחת, שהוא רואה את הילדים שלו, הולכים בדרך שלו, אז אם אלה זה מעורר בו, גם כן רצון,
להתקשר אליהם, שהם ממשיכים את ההתקשרות אליו, אז זה מעורר בו רצון להתקשר אליהם. עם אלה שבאדם יש לו אהבה לצדיק גם אחרי ההסתלקות שלו, אז כמו שקודם ההסתלקות כתוצאה מהאהבה היה משפיע לו השפעות, אז גם אחרי ההסתלקות אין בעצם הבדל. גם אחרי ההסתלקות אם הוא ממשיך ללכת בדרכיו וללכת באורחותיו, אז עם אלה הצדיק ממשיך להשפיע לו. עד כאן.